לאחר סערת פרסום המלצות המשטרה, ראש הממשלה נתניהו ממשיך לשדר עסקים כרגיל הערב, הוא ממריא לוועידה לביטחון במינכן, שם הוא צפוי לדבר על מעורבות איראן באירועים בגבול הצפון, כך הוא נשמע רגע לפני שמרי. ראשית אני רוצה להגיד שרעייתי ואני נפעמים, אין מילה אחרת, מהתמיכה והאהדה והחום שאזרחים כה רבים בישראל מגלים כלפינו, ואני אמשיך לשרת אותם, את המדינה שלנו, באחריות, בנחישות, ומתוך תחושת ביטחון גדולה, כי אני בטוח שהאמת סופה לנצח. אני יוצא עכשיו לכינוס הביטחוני החשוב ביותר בעולם, ועידת מינכן לביטחון. אני אציג שם הוכחות על המעורבות של איראן באירועים האחרונים בצפון, וכן אדגיש שוב את הנחישות שלנו להגן על עצמנו, בכוחות עצמנו, מול כל איום, בלי שום מגבלה. אלירן טל, לילה טוב. לילה טוב, איטל. לפני שאני אדבר איתך על הוועידה במינכן אליה טס נתניהו, התייחסות שלך לתחושות של נתניהו בנוגע לפרסום ההמלצות? תשמעי, אין חסינות בפני המלצות כאלה של משטרה, ולמרות שנתניהו מנוסה בלא מעט פרשות קודמות שהסתיימו בלא כלום, עדיין זה שבוע קשה מאוד מבחינתו, ואת יודעת מה, התזמון של הטיסה הזאת ברמה האישית שלו כנתניהו, בהחלט תזמון טוב, לברוח מהארץ בזמן שבכל סוף השבוע הקרוב יעסקו הכותרות בעיתונים, איך לא בפרשת נתניהו והמילה שוחד על כל ההטיות שלה תופיע בכל הכותרות, בפרשנים שישבו סביב השולחנות באולפני סוף השבוע ידברו גם הם על נתניהו והתחילו לנתח סעיף אחרי סעיף. להראות שהוא מתעסק בביטחון, באיראן, בסוגיות הבאות. אז נתניהו גם מבחינתו נוסע לפגישה חשובה, לכנס חשוב מאוד, פגישות חשובות שיערכו שם בין היתר עם מנהיגים ממדינות ערב, אבל הוא גם צריך את השקט הזה, את המרחק הפיזי מהבית הבוער, כאשר הוא חוזר ביום ראשון ויש בפניו כמה מאבקים לא פשוטים לנהל, גם מאבק משפטי, אבל גם מאבק פוליטי מתוך הליכוד, ובתוך הקואליציה שלו קודם כל. כן, ואלירן, אנחנו עדים השבוע אולי לבקיעים ראשונים בקואליציה בעקבות פרסום ההמלצות. במקביל, אמש מתפרסמים סקרים בחברת החדשות שמראים שהליכוד מצליח לשמור על כוחו למרות הכל, 26 מנדטים. נכון, וכל זמן שהליכוד שומר על היציבות הזאת בסקרים, זה אומר שהביקורת מבית, ויש ליטל ביקורת מבית על התנהלות נתניהו, ובמיוחד אחרי ההמלצות שפורסמו, אבל הביקורת הזאת נשמרת כרגע בשקט. למה? כי הליכוד מוביל בסקרים, נתניהו סך הכל שומר על הפופולריות בציבור, ואף חבר כנסת בטח לא שר ירצה להסתבך איתו, גם לא בשלב הזה. אבל שימי לב לביקורת שמשמיע אתמול, נפתלי בנט, דווקא מהצד הימני, נתניהו חוטף סתירת לחי לא פשוטה, גם על כך אנחנו שומעים היום לא מעט ביקורת בליכוד, מיקי זוהר אומר בגלוי, ביד ימין, בנט בלטף, ביד שמאל הוא סותר לראש הממשלה. אני שומע את זה היום גם מחברי כנסת ושרים אחרים שאומרים, ציפינו לסולידריות דווקא מימין. לא יכול להיות שכחלון, ליברמן, נציגי המפלגות החרדיות, יתמכו בצורה גורפת ולא מפקפקת בראש הממשלה, ודווקא בנט יבוא ויגיד שהוא נהנתן, שנהנה ממתנות וזה לא תקין. זה לא הזמן להשמיע את הביקורת הזאת, אומרים בליכוד. כן, שמענו באמת את הדברים שאמרת מול בוועידת השלטון המקומי, ואולי נושא נוסף על הפרק איתך לאחר חוק השואה בתחילת השבוע, שמענו על החוק שמקדמת ממשלת פולין, שיאסור על שחיטה כשרה ושיווק של בשר כשר ברחבי פולין. בנט גם הפעם לא נשאר חייב. טוב, בנט עוד כועס על ביטול הביקור שלו משבוע שעבר, אז הוא תוקף אותם גם בנושא הזה של חוק השחיטה. אגב, החוק הזה נשמעים קולות גם בבריטניה להעביר אותו. זה חוק בעייתי מאוד, אבל צריכה להינתן תשובה מערכתית, ממשלתית, אל מול ניסיונות החקיקה האלה ברחבי אירופה, שיש בהם גם פגיעה בחופש הדת. כן, אלירן טל, תודה רבה. לילה טוב.